אני רוצה להראות לכם מה קורה במידה והתפוח שלכם עקשן ופשוט לא מוכן להיפתח. אני כבר רואה על התפוח הזה, אני כבר מצליח לזהות אותם, הם נראים קצת, גם זה תפוח אובלי, אני מצליח לזהות אותם קצת לפי הצורה שלהם. אז לא עשיתי ככה, כי ככה יהיה פה יותר שטח להילחם בו, עשיתי אותו ככה שיש פה פחות שטח, ולמרות הכל אין, הוא לא מוכן להיפתח, לא מוכן להיפתח. אז מה שעושים במקרה הזה, פשוט מאוד משתמשים בסכין בהתחלה, ורוב הסיכויים שלא נצטרך יותר את הסכין, כי לאחר שהם מבקעים את האזור הזה הוא כבר מסתדר. בוא נראה אם נצליח באמת בלי סכין. זה תפוח חזק, אבל בואו ננסה את השיטה הראשונה שאמרנו. אוקיי, אני חושב שקלטתי את הרעיון. בתפוחים חזקים צריך לעשות את השיטה שאמרנו ככה, ובתפוח שהוא קצת יותר בשל, רך כזה, אז איתו אנחנו נצטרך לעשות ככה. בוא, יש לנו את שתי השיטות, עכשיו אנחנו קצת יותר מנוסים. אז אתם רואים שאפשר להסתדר מכאן, אתם כבר יודעים איך, מי שראה את הסרטון הקודם, ואז ברור שאפשר להסתדר מכאן בלי סכין. אני אראה לכם שוב פעם. וכמובן שמכאן נעשה את זה שוב פעם. ואם אני אצליח, אני אעשה פה בדיוק. אני מרגיש בלשיטה שפספסתי קצת, יש לי פה קצת קליפה. אבל ממש בקטנה. גם לתפוח הזה אין ריח, אבל לפחות זה משביע. תוך כדי שמתי לב שאכלתי את זה, אז פלטתי אותו. זהו, כבר אמרנו שאין בעיה עם זה שנשאר קצת ליד התפוח, ליד הקליפה. תוך כדי אני שם לב לעצמי, אני אוכל את זה לאט. אני בודק האם אני באמת רעב או שאני יכול לחכות עם זה. בינתיים אני מרגיש כאן יקצוץ בבטן, אז אני אוכל עוד. וואי, זה טעים. אפילו שאין לו ריח, הוא טעים. קלטתי תוך כדי לעיסה שלקחתי פה חלק, אז הפרשתי אותו תוך כדי, תראו איזה מיומנות.
זהו, אני חושב שזה מספיק לי. אתם קולטים אננס, מיץ אננס, זהו, זה כל הרכיבים של זה. אכלתי מזה כבר כמה פעמים היום, אבל זה לנושא אחר. אז יאללה, למדנו שאם התפוח מתעקש, רק בהתחלה צריך סכין או איזשהו כלי לפתוח אותו, ואחר כך אנחנו יכולים להסתדר רק עם הידיים שלנו, להמשיך כרגיל. אז אם הסרטון תרם לכם באיזושהי צורה, תנו לייק, תוודאו שאתם רשומים לערוץ, שלחצתם על הפעמון, ונתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.